ראשון בילדות סכסכניות. את מכירה אותה בכלל? היית אצלה בבית? אולי נשאר אצלך היום. בטח, בואי. מה זה? לקחתם ללי את המיטה. כבר יצאנו. באת אליי את ההבנה. תראה את אלה. תביאו את המיטה, בואו נזוז. די, באת, שחררי! ילדות סכסכניות, ראשון, 8:15, בעוד 3. הוט הבית של היצירה הישראלית.